שבוע שלישי לאתגר של להיות שותפה ביוטיוב. צפיתם בטח בסרטונים הקודמים, ואני קצת מתוסכלת, קצת כזה, באמת ככה עם המון הרהורים, ואני ככה אשתף אתכן. כי המטרה שלי בעצם, אתן יודעות, לפתוח את הערוץ כדי להגיע לכמה שיותר נשים, לעזור להן לצלוח את גיל המעבר ולגלות את האישה החדשה שאת. וכדי לעשות את זה, אני רוצה שהערוץ יגדל ויגיע לכמה שיותר נשים. כמו שראיתם באחד הווידאוים האחרונים, אני כרגע הולכת בתוך מטע של עצי תפוזים כדי... זאת חלק מהליכת הבוקר שלי, אז אני מצרפת אתכן אליי, ואני אספר לכם תוך כדי. מצד אחד אני ממש ככה, מצד אחד יש בשורה משמחת, קיבלתי בדיוק הבוקר מויד איי-קיו שסיפרתי לכם בווידאו הקודם, בשורה משמחת שיש כבר 150 זה אומר שעובדים אחריי, שהדברים מתחילים להגיע, הדברים מתחילים לעבור הלאה. יחד עם זאת, אין עלייה בהרשמות לערוץ. אז, וזה מאוד מאוד חשוב כדי שיוטיוב יראו יותר את הוידאו שלי ויפיצו אותו הלאה. אז ממש ממש מזמינה אתכן לכתוב, לסמן לייק בווידאו הזה, וגם להירשם לערוץ, כך שכל וידאו חדש שיוצא יגיע מיד וייצא, וגם יגיע לכמה שיותר נשים. היי, אני ורד, בת 50 פלוס, והחלטתי לפתוח את האתר שלי עבור נשים בנות 50 פלוס שמתמודדות עם גיל המעבר, עם המנפאוזה, עם כל מה שזה אומר, משפיע על החיים של כולנו, איך לצלוח את התהליך הזה, איך לעבור אותו בטוב ולצאת האני החדשה שאת. אז זאת סיבה ראשונה. סיבה שנייה, כמו שסיפרתי לכם בווידאו קודם, אני מורה, וכל המשכורות של מורים זה ידוע, זה מדובר, וזה לא משתנה. הן נמוכות, וכשאני מסתכלת קדימה על הפרישה שלי, המספרים הם לא בעדי. והחלטתי, כמו שראיתי שהרבה אחרים עושות בגילאים שלנו, לפתוח ערוץ יוטיוב. כדי שבשנים הבאות יהיה לי עוד הכנסה נוספת, וגם תסתכלו בווידאוים, באחד הווידאוים שעשיתי, אני ממליצה לכל אחת להיכנס לזה. דבר שלישי, חלק ממה שאני מציעה וממליצה ואני רואה כמה זה טוב, זה בגילאים שלנו להתחיל לקחת איזשהו אתגר חדש, שמלהיב, שמוכנים להשקיע בו הרבה שעות. ואני החלטתי שזה האתגר שלי, לפתוח את הערוץ, לשתף כמה שיותר נשים שאפשר לצלוח את התהליך הזה. איך אפשר לעשות את זה? עברתי כברת דרך בתוך התחום, הצלחתי להגיע להישגים בדבר הזה, ואני ממש ממש אשמח לשתף כל אישה, קודם כל כדי שלא תרגישי לבד, כדי שניצור קהילה ביחד, ואני כאן כדי לשמוע מכן מה הייתן רוצות לשמוע, איזה שאלות יש לכן, במה אני יכולה לעזור, תכתבו לי כאן בתגובות למטה, אני ממש אשמח לשמוע. עכשיו, תוך כדי זה, ניסיתי להבין למה הווידאוים בעצם לא זוכים להרשמות, וישבתי באמת במשך הרבה הרבה שעות וצפיתי ביוטיובריות מצליחות שעושות את זה כבר זמן ויש להם כבר המון עוקבות שמסמנות לייקים, ובאמת מצאתי שתי סיבות שאני רוצה לשתף אתכן היום. דבר אחד, הווידאו צריך להיות מגוון. אז הנה זה מה שאני עושה היום, אני לוקחת אתכם איתי לפרדס של תפוזים, הם עדיין ירוקים כמו שאתן רואות, ותוך כדי הליכה, אז, וגם אתם תראו יש קטעים נוספים שאני מצרפת, אז גם כדי שהווידאו יהיה מגוון, מעניין, קצבי, זה אחד הדברים שהם ממליצים שם, אני מנסה, אני רואה, תכתבו לי למטה
אם זה עוזר, אם זה מעניין, אם זה ככה. וכמובן, תסמנו לייק ותירשמו לערוץ. זה מאוד עוזר. ודבר שני שככה הם דיברו עליו שם, זה כמה שיותר לצלם מקרוב, להסתכל למצלמה וממש לדבר אל כל מי שרואה את הוידאו, כדי שהיא תרגיש שאני ממש ממש לידה. אז הנה, גם את זה אני מנסה, אני ככה בודקת, תכתבו לי למטה, אם זה באמת מגיע, אם זה נוגע, אם זה באמת עושה את העבודה. וכמובן, כמו שראיתן, אני ממליצה לכל אחת, לכל אישה, לקחת את האתגר ופשוט לעשות. ותוך כדי זה לומדים כל כך הרבה, וזה כל כך מלהיב, ואני פשוט נהנית. אז אני מקווה, ממש ממש מקווה, שתהיה עלייה בצפיות ושהערוץ יתקדם, אבל זה גם לא משהו שיעצור אותי. אני אמשיך, ואני ממש אשמח שתכתבו לי למטה שאלות שיש לכם, תגובות שיש לכם, דברים שהייתם רוצות שאני אצלם לכם, כמובן, ואנחנו נתקדם, ושבוע הבא אני אדווח על השינויים שקורים, כמה צפיות יש וכמה הרשמות לאתר. ופשוט מדהים, יצאתי להליכת הבוקר. אני שומרת על איזשהו בית, ואני מטלת בפרדסים ובשדות, וזה כל כך שקט ומיוחד. והגעתי פה לאיזושהי פינה שחיכתה לי פה קורסה נוחה, כמו שאתם רואות. ואני פה בטבע, במקום כזה מקסים ופשוט, ומצלמת לכן. אז בוקר טוב. ניפגש בשבוע הבא. אז ביי ביי.